אז ברשותכם, החלטתי לשים בצד את הנאום. שמעתם אותו אין ספור פעמים, אתם יכולים להיכנס לכל אתרי הפייסבוק, הוא מונח שם, יש סרטונים שיפים ב-20 שניות, ב-30 שניות, בינג' כזה, בינג' אחר, בחטא כזבו אותי, בוא נדבר שנייה. ובוא נדבר על הסיבה, ובוא נדבר על סדר העדיפויות. פה נעצור את זה, ואחר כך תשאלו איזה שאלה. יש לנו כזה קטע אחר כך של השאלות, נכון? זאת אומרת, זה הולך לקרות פה. אז אני רוצה לדבר על הסיבה. והסיבה זה הילדים שלי. הסיבה זה נדב ששולח אותי כבר לפני 4 שנים, רק אומר לי תבוא עם כל הכוח, אז תחכה עד שאתה בשל. ומשכנע אותי שאני צריך ללכת לפוליטיקה שכסף יש, אבל מספיק ולא חשוב כל כך, ומה שאנחנו צריכים כבר יש לנו. ואחריו מצטרפים כל אחד, אבל כל הילדים שלכם. כי אני רואה מה קורה פה בשכונה, כי אני מסתובב, כי אני רואה, כי אני שומע, לא רק פה. אני מגיע היום יסלחו לי אנשי היער, הלכתי ליער אחר, ליער בן שמן. מיזם שהנוער עשה וקידם אותו, אגב, אנחנו היחידים שיש להם מצע נוער. פשוט כתבו החבר'ה, והנוער כתב אותו, עם מצע נוער. ואתה פשוט פוגש אותם, אתה הולך בשבילים, אתה רץ ביערות, אתה פוגש ב4 קילומטר, וואלה, יש שם עליות יותר מאשר אצלנו, אתה הולך ב4 קילומטר, ואתה פשוט פוגש את החברה הישראלית, שנגשת ומדברת אליך, וכן ביבי ולא ביבי, ויש הכל מהכל, אבל אפשר לדבר אחד עם השני. ואני הייתי באזור נוחות פיננסי, בטח הייתי באזור נוחות אישי, מסתובב, נוסע לחול, חוזר מחול, עולה על האופנוע, יורד מהאופנוע, השלישי לא עובד, עושה רק דברים שאני רוצה לעשות. אבל אי אפשר להשאיר את זה כך. ואני מבין שאנחנו באמת ובתמים נמצאים בשעה היסטורית ובהזדמנות היסטורית. בשעה היסטורית, כי אנחנו על הצומת המאוד קריטי והמאוד אפשרי בין ללכת לכיוון של תקווה, של אחדות, של פיוס, של פיתוח משותף למען כולם, לבין הברירה ללכת למודל של קיצוניות שילך ויחמיר וילך ויחמיר. ראינו, ואיתן הזכיר את זה, את הכוונות להכניס את בן גביר ואת סמוטריץ' לעמדות של בחירת שופטים, של משרד חינוך, של חוק צרפתי, שיגבה את היכולת של נתניהו להמשיך ולשלוט, לא למשול, לשלוט במדינה. חברים, זו מדינה דמוקרטית, לא שולטים בה, לכל היותר מתפקדים כראש ממשלה. אז נתניהו אינו משיח, והוא לא אגדה שאין לה תחליף, והוא עשה המון דברים טובים למדינת ישראל, אבל תורו לפנות את השלטון, עשה את זה בדרך דמוקרטית, לא בשום דרך אחרת, לא בהסתה ולא בהשמצה. אנחנו נאבק על הצדק, נאבק נגד השחיתות, אנחנו לא מוכנים אותה בכלל, אנחנו לא מוכנים אותה מתקרבת לאזורי ביטחון בפרט. לא קביל לחלוטין, ואנחנו את זה הולכים להפסיק. חברים, באמת, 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 13 שנים זה המון זמן. ותראו, הפוסל לפעמים בא ואומר, תגיד, איך זה יכול להיות? הרי מחליטים שיש מפכ"ל, אחרי 3 שנים חותכים אותו. אתם מקשיבים? מפכ"ל, אחרי 3 שנים חותכים אותו. אבל ראש ממשלה יכול להמשיך ולהמשיך ולהמשיך. עכשיו אני מסכים, בחירות הוא נבחר, זה חוקי. אבל יש לך אחריות לאומית, ואתה לא יכול להתנהל כמו עץ אורן, שכל דבר טוב שגדל מתחתיך, אתה עורף לו את הראש, שולח אותו מעבר לים, מוודא שהוא לא יפריע לך ונשאר עוד קדנציה. זה קרה בתוך הליכוד, גם בליכוד מבינים את התקלה הזאת. גם בליכוד מבינים את העניין הזה, שלכל דבר צריך להיות סוף. גם במפלגות שהן אינן מפלגות מרכז או שמאלה, הן מפלגות שמבינות שיש פה משהו לא בסדר, בתוכנת ההפעלה של ממשלת ישראל. ועכשיו אין ברירה, צריך לעשות ריסטארט, ואנחנו באים לעשות ריסטארט לממשלת ישראל.